זה, כמו שאמרתי, הגדר מאחורי הגינה. ושם, רגע, האור יסתדר. שם זה כל הגינה לאורך. רגע, אני אקרב את התמונה. רואים שם את המבנים האלה שם. זה המבנים איפה שהתרנגולים וזה. אחרי העץ הגדול הזה, רגע, אני אסדר קצת את התאורה. טוב, אי אפשר. אחרי העץ הגדול הזה זה בעצם הבית. אני אחזור למצב רגיל. זה משהו כמו 120, זה 120 מטר, מדדתי את זה. 120 מטר אורך. החצר האחורית, לא הקדמית. עכשיו, אני מתחיל ללכת. ייקח לי קצת זמן להגיע לשם, אבל זה בסדר. חוץ מזה, מה העניינים? הכל פה רטוב, אני מתרטב. אבל שטויות, זה כיף. הנה המטה של הפלפלים. המטה של הפלפלים, הנה הכרוב שם, והחצילים. כל השטויות האלה, הנה פה. זה העגבניות. הנה כמה עגבניות רקובות פה על הרצפה. שטויות. הנה העץ משמש. עץ משמשים. וכל החצר. ייקח לי קצת זמן להגיע, אבל אני אגיע. לאט לאט. אני מפחד להחליט פה, כי הכל רטוב ובוצי. אני לא רוצה ליפול בבוץ. מפחד להחליט. עוד פעם, הנה החסה. והעץ הגדול הזה. אם רואים שם מאחורי העץ, הנה כמה פרחים. זה הבית, אבל לא נראה לי שרואים. העץ הזה גדול מדי. העץ אגוזים. מכסה את כל הבית. הנה, רואים את הבית שם? זה החדר החדש שבנינו. רואים שאין שם חלון. זה. בסדר, הנה פה החממה. מעט הגעתי. זה המבנים שראינו מרחוק. עם הקרשים פה, הרמה הזאת של הקרשים, והמבנים האלה, איפה שאנחנו שמים את החיות, את כל התרנגולים וזה. ואני נכנס לחצר מקדימה. וזהו, ואני אספר לכם. יש פה עוד עצים להסקה. מהמוסכים. זה צריך למוטט את זה. אנחנו צריכים לפרק פה את המוסכים האלה. אבל שנה הבאה כשהתחמם. תקופת הקיץ, האביב, הקיץ. צריכים לפרק את זה. ואז כל זה, עם החצר מאחורה, יתחבר אחד לשני. ומגרש אחד גדול. וזה הבית, עוד תמונה אחת קצרה של הבית. אם רואים למעלה את הערובה, אנחנו עושים חימום להסקה. הנה תרנגולת בחצר. הנה פה יש עצים להסקה. פה מאחורי הדברים האלה. הנה המלונה של הכלב. הנה הכלב. ומאחוריו יש מלא עצים להסקה. וזה החצר מקדימה. עם המטה של הענבים. יש פה שרואים עגלה בשביל הסוס. שם זה הכניסה מקדימה. הנה שער כניסה. פה זה הכניסה לבית מקדימה. רואים את המדרגות שם. שם אני עולה לדירה שלי למעלה. הקומה למעלה זה הדירה שלי.
יש פה מדרגות בתוך הבית. אני נכנס פה מקדימה ועולה במדרגות. זהו, פחות או יותר.